ברוכים הבאים לכנס מתל חי ועד עכו, לציון 100 שנה לאירועי תל חי ולמעשרו של ז'בוטינסקי בעכו לאחר הקמת כוח מגן עברי בירושלים. הכנס מתקיים על ידי מרכז סיור ולימוד גליל הפועל במסגרת מרכזי הסיור והלימוד של אשכולות המפוקחים על ידי משרד החינוך. הכנס באירוח של האקדמית גליל מערבי ובשותפות עם עמיתים לטיולים, מוזיאון אסירי המחתרות בעכו ומכון ז'בוטינסקי. מרכז סיור ולימוד גליל הוקם בשנת 2007 לזכרו של סגן עמיחי מרחביה, שלמד בישיבת ההסדר בעכו ונפל במלחמת לבנון השנייה. במרכז אנו מקיימים הדרכות ופעילויות של תוכן לכל הקהלים, וכמו כן פרויקטים שונים בידיעת הארץ ובאהבת הארץ כדוגמת כנס זה. אני רוצה לפתוח ולהזמין את דוקטור חיים שפרבר, ראש החוג הרב תחומי באקדמית גליל מערבי, כדי לפתוח את הכנס. תודה רבה, ברוכים הבאים. אני שמח שאנשים בכל זאת מתקהלים. אני מאחל לכם באמת בהצלחה בכנס. אנחנו כמעט על החודש של 100 שנה לשני המאורעות האלה שאתם דנים בהם. ומאורעות מרכזיים וחשובים. בכלל, שנת 1920-1921 הן שנים מאוד מאוד חשובות להתפתחות מה שיקרה המנדט הבריטי ותהליכים נוספים באזור. ואני מאחל לכם בהצלחה בכנס. אז קודם כל תודה לדוקטור חיים שפרבר. ותודה אישית לרונן יצחק, שעומד ליד חיים, ראש החטיבה ללימודי מזרח תיכון באקדמית גליל מערבי, על השותפות הנעימה בהוצאתו של כנס זה לפועל, על אף ההגבלות והאווירה הציבורית בימים אלה. כמו שאמרתי, זה לא היה פשוט. מכון ז'בוטינסקי הוקם כבר בשנת 1937, כמוזיאון ביתר, עוד בחייו של ז'בוטינסקי, מתוך מטרה לטפח ולהפיץ את מורשת תנועת ביתר. ב-1947, הוחלט לשנות את השם ממוזיאון ביתר למכון ז'בוטינסקי, מהלך אשר הביא להצלת המוזיאון מסגירה ולהחרמת הארכיון על ידי הבולשת הבריטית. כיום פועל במכון מוזיאון, נערכים ימי עיון וסמינרים, ומוצאים לאור מחקרים וספרים לציבור הרחב. אנחנו נזמין את גדעון מיט שניק, מנכ"ל מכון ז'בוטינסקי, לדברי ברכה קצרים. צהריים טובים, ולכבוד הוא לנו, אנשי מכון ז'בוטינסקי, להיות כאן שותפים לאירוע הזה. ובטרם תודות לגופים, תודה לך מעיין, על תהליך שלפחות השותפות הייתה בעיקר מולך, שהתחיל לפי חישוב שלנו לפני 7 שבועות. זאת אומרת, ההתארגנות על הכנס הזה, כולל עד קבלת ההחלטה האמיצה אמש לקיים את הכנס. ואנחנו מאוד מקווים שגם עם מכללת הגליל המערבי, שאנחנו שמחים להתארח בה, וגם עם מרכז סיור ולימוד גליל, וגם עם כל הנמצאים כאן, זהו בעצם ראשיתו של פרק חדש, והמשך למי שכבר שותף איתנו. אני רוצה עוד לציין בדברי התודה לגופים, גם את מוזיאון אסירי המחתרות בעכו, מבית מדרשה של יחידת המוזיאונים של משרד הביטחון, גוף מאוד משמעותי בשותפות לדרך שלנו, וגם את עמיתים לטיולים. ולציין שהאירוע הזה מתרחש שבוע לאחר שנכחנו, אנשי מכון ז'בוטינסקי, בכנס 100 שנה לתל חי, כנס שבו נאספו מכל רחבי האוניברסיטאות ברחבי הארץ, שורה של אנשים שדנו במשך יומיים בטרומפלדור ובמיתוס וגם בז'בוטינסקי. והשנה הזו היא בכלל שנה שיש בה ריכוז מאוד משמעותי של אירועים. מבחינת שוחרי ז'בוטינסקי, השנה הזו היא הדאבל יורצייט, 140 ללידתו של ז'בוטינסקי באוקטובר 1880 באודסה, ו-80 לפטירתו בניו יורק באוגוסט 1940. מעבר לשני האירועים המשמעותיים שצוינו ויוזכרו ויורחב בהם בהמשך, 100 שנה לתל חי ו-100 שנה להקמת כוח הגנה עצמית בירושלים, יש גם את 100 שנה לעלייה השלישית שההסתדרות הציונית מקיימת במהלך השנה האחרונה.
וגם שורה נוספת של אירועים, כמו 100 שנה להקמת ההגנה. ואנחנו שותפים להיות, גם חלק מהתהליכים הללו. הכותרת של המושב, ראשיתו של כוח המגן העברי, מימי בר גיורא והשומר ועד את תל חי והגנה, אומנם לא מזכירה, אבל ברקע יש את סיפורם של הגדודים העבריים, סיפורם של הגדודים העבריים שפרופסור אריה נאור יעסוק בהם בהרצאתו, כי הם ברקע. גם אם הם לא חלק מתל חי, גם אם לא חלק ישיר מכוח ההגנה עצמית בירושלים, הם כל הזמן ברקע, מכוח העובדה שזאב ז'בוטינסקי, ממש כמוכם, ההולכים נגד הזרם, האמיצים שהגעתם לכאן, והאמיצים שהחליטו לקיים את האירוע, פועל לאורך רוב שנותיו וכמעט בכל תחום נגד הזרם. וגם הנושא של הקמת הגדודים העבריים, שמתחיל לצוץ אצל ז'בוטינסקי, ברוח הקמת הכוח הצבאי העברי הראשון, בראשית מלחמת העולם הראשונה ב-1914, ויודע הרבה מאוד מאבקים, ובדרך פוגש את טרומפלדור וסיפורו של גדוד נהגי הפרדות ב-1915, ונגד הזרם, רוב ראשי ההנהגה הציונית נגדו, גם בארץ וגם בעולם, כמו גם הבריטים, שב-1915 מסרבים להקים כוח צבאי עברי לוחם, ורק בקיץ 1918 נענים למאמץ של אותו איש שהולך כל הזמן נגד הזרם ולוחם על דעתו. גם בסיפור של ההגנה, של הקמת כוח הגנה עצמית בירושלים, שפרופסור אריה נאור ירחיב ויעסוק בו. הסיפור הזה הוא חלק מהתפנית ביחסו של זאב ז'בוטינסקי לבריטים, שאם בראשית התהליך של הקמת הגדודים העבריים הוא רואה בהם את השותף המרכזי וקורא להנהגה הציונית לבוא ולשתף איתם פעולה לכיבוש ארץ ישראל מידי הטורקים, ההתרחשויות בירושלים, ההתרחשויות גם בתל חי בפברואר 1920 וגם בירושלים באפריל 1920, הם זמן קצר לאחר שזאב ז'בוטינסקי הודח מהצבא הבריטי בקיץ 1919, לאחר שהוא שולח מכתב די חצוף לגנרל אלנבי, בו הוא מלין על הרעת היחס של הבריטים, בעיקר הגנרלים הבריטים, ללוחמים של הגדודים היהודים, שכמו ממחתה משומשת לאחר ההישג והניצחון בקרבות מול הטורקים, באים ומראים את היחס ליהודים. ולצד ההלנה על היחס הבוטה כלפי הלוחמים היהודים של הגדודים, כותב לו זאב ז'בוטינסקי, אומרים עליך שאתה מגדולי האנטישמים בעולם. אני, לוטנט זאב ז'בוטינסקי, מייסד הגדודים העבריים, חושב אחרת, מעוניין להיפגש עמך לרעיון. ולוטנט ז'בוטינסקי הודח מהצבא הבריטי, ובראשית 1920, כשמתחיל להתארגן הנושא של כוח הגנה עצמית, הוא בעצם אקס-לוטנט בצבא הבריטי. אני רוצה לסיים את דבריי באזכור של הפרק השני, לאחר שהבריטים כמעשה צדק, לאחר הפרעות בירושלים, עצרו גם את ראשי הפורעים וגם 19 מאנשי ההגנה, כוח הגנה עצמית בירושלים. זאב ז'בוטינסקי שהתנדב למעשה להיעצר והתחיל סיפור של המעצר והמאסר, הוא ישב גם בקישלה, היום מוזיאון מגדל דוד, גם בבית הסוהר המרכזי בירושלים, עוד לפני שהוא הגיע כאן למאסר בכלא אקו. ולא רחק מכאן, בכלא אקו, לאחר שהוא נידון לשלושה חודשי מאסר, הוא ניצל את הזמן גם לכתיבת שירים וגם לתרגום של יצירות רבות, שאחד השירים המשמעותיים שהוא כתב כאן הוא שיר אסירי אקו, שאני אקריא רק חלק קטן ממנו, מנידן ועד באר שבע, מגלעד לים, אין עוד שעה לאדמתנו, לא חופר בדם, דם עברי רווי לסובה, ניר וער וגיא, אך מדור לדור לא נשפך טהור, מדם חורשי תל חי. והחיבור הזה בין תל חי לבין אקו, לזאב ז'בוטינסקי, שהמיזם שלו, הסטארט-אפ של הגדודים העבריים, הוא חלק מרעיון הצבא העברי, ראשיתו בעצם של הצבא העברי הלוחם בדרך להקמת צה"ל, הוא סיפור שאנחנו מנסים במכון ז'בוטינסקי, יחד עם השותפים שלנו, לספר. אנחנו מזמינים אתכם, אלו שלא הגעתם לביקור אצלנו, במכון ז'בוטינסקי תל אביב, לבוא ולבקר. מאחל בהצלחה גם בכנס הזה, וגם להמשך עשייה בתחום המורשת, בייחוד מול אתגר הקורונה. תודה לכל השותפים. גדעון, תודה רבה. וכעת נשמע את הרצאתו של פרופסור אריה נאור. אריה, למי שלא יודע, הוא בנם של יהודה ואסתר, חברי האצ"ל. אמו אסתר שימשה כחברת כנסת מטעם תנועת החירות וגחל במשך כמעט 25 שנה.
אריה הוא גם אחיינו של דוד רזיאל, מפקד האצ"ל שנהרג בעיראק ב-1941, ונשוי למרים נאור, נשיאת בית המשפט העליון לשעבר. נאור שימש כמזכיר הממשלה בימי מנחם בגין, וכיום עוסק במחקר ועומד בראש הוועדה האקדמית של מכון ז'בוטינסקי. נושא ההרצאה, ז'בוטינסקי וההגנה בירושלים ובתל חי.